נכון, גוף מתקלה מה שאת רוצה, נכון? הנה עובדה, אפשר לחתוך, יהיה שינוי, נכון? נכון, הנה זה הוכחה שאתה לא אלוהים. אז זה על מי, זה הוכחה של מי של השכל. אבל אם תלכי איתו עד הסוף, אז הוא יגיד נכון, נכון, זה אחד, נכון. ואז שהוא יסכים שזה אחד, את גם תחביא שזה אחד, ואז לא תצטרכי לברוח ממנו או כל שיגעון אחר. הבנו? לא. ההמשך נמצא... תוכל לציין את זה, את החלק האחרון הזה, שאני יודע לראות אותו בווידאו. לא, ממש לציין אותו איכשהו, את הווידאו האחרון הזה, כאילו... לא, כל ההרצאות האלה, זה קורצי שעה הזאת. כל ההרצאה היא קצצות לגבות, אני זעזועים. יש שהקבלה בין המושג של החיירה הזאת, שהאור ואי אחד, נקודנות אור? מה? בעיקרון, יש הקבלה בין כל הדברים בעולם וכל הדברים בעולם. ואני רוצה להוסיף עוד משהו, אני רוצה להוסיף עוד משהו. אחרי שמבינים את זה, אז תמיד, אז כל פעם שאתה נזכר בזה, טוב לך. אחרי שפעם אחת הבנת את זה, אז כל פעם כשאתה נזכר בזה, טוב לך. ואז, כשיש לך שכל, כי כבר אם הבנת את זה, אז כבר יש לך שכל, אז בעיקרון כל דבר בעולם מזכיר לך את זה. אז כשאתה לומד על כותנות אור, לומד פה, לומד שם, כל דבר בעולם, אתה שוב עושה את המהלך, וזה מזכיר לך שזה אחד. המהלך מזכיר לך שזה אחד. אז לכן תמיד טוב לך, וטוב לך בצורות שונות. אבל כאילו מהיבטים שונים, אז מה זה מהיבטים שונים? אז זה אותו הבנה. אתה מבין את אותו הבנה מהיבטים שונים. ומה זה שאמרת שאתה, אתה ספציפי, שומר על ההכרה בזה שיש אריה, שיש רע, ואתה מברך על זה. אני, מה שהסברתי לך בחוץ, זה היה שכל... שמעת את זה על הפידאון? תקשיב שנייה, אני מסביר לך. אני, מה שהסברתי לך בחוץ, זה היה שכל יותר קטן מהשכל של מה שאני מסביר עכשיו. מה אמרתי בחוץ? אמרתי בחוץ ככה, בא לך, בא מולך אריה, תברח ממנו, אבל תחווה שאתה רוצה שיהיה אריה, ואתה רוצה שיהיה בן אדם, אתה רוצה שהבן אדם לא ירצה את אריה, ושאריה ירצה את רוף לבן אדם. ואתה רוצה גם לברוח ממנו, אבל אם ירדוף אחריך, אני אוכל אותך גם זה טוב, ואם לא תרצה את זה גם זה טוב, כי אתה רוצה את סך כל העסקת חבילה הזאת. זה שכל שנקרא להיות אלוהים. כי אתה חובש שאתה אלוהים, אבל זה שכל קטן. כי מה שהסברנו עכשיו, זה שכל עוד יותר גדול, שבו אין בכלל את השאלה מי רוצה, מה רוצה, למה רוצה. כן הבדל. בתכלס אתה בורח, כי יש הבדל. אבל אין הבדל, בין יש הבדל, אין הבדל. אתה בורח מהאריה, אתה אומר, אני לא רוצה שהוא יטרוף אותי, יש הבדל בין יטרוף אותי ללא יטרוף אותי, יש הבדל בינך למת, יש הבדל ביני לבין אריה, אני בורח, אבל בחוויה שלך, אין הבדל בינך לבין אריה, זה בכלל אין הבדל, אתה כאילו בשום מקום בורח לשום מקום. אתה כאילו בורח מפה לשם, אתה בחוויה שלך נמצא בשום מקום, בורח לשום מקום. שזה בעצם לא זז. לא משם השאלה שלי. שאלה שלי, אם אתה הכל והכל אתה, למה שאתה תביא לך חוויה שהיא לא נעימה לך? השאלה הזאת נובעת, זה לא כל כך צריך להתאמץ להבין את השאלה כדי לענות תשובה, התשובה פשוטה. השאלה הזאת נובעת מכך שאת עדיין עושה הפרדה בין יש אריה ואין אריה, לבין הכל משהו אחר. תראית, אם אני שולט בהכל, למה שאני אעשה שאריה ירצה, למה אני אצמצם את עצמי ויגיד אריה, בוא תטרוף את אליאן ותגיד לי, לא רוצה. למה שאני עושה כזה דבר? אבל מה זה נובע? מזה שאת מפרידה בין יש אריה מול בן אדם, לבין אין אריה מול בן אדם, את מפרידה בין אחדות לנפרדות. מה היא שואלת? היא שואלת, למה שאני כאלוהים יגרום לכך שתהיה חוות נפרדות? זאת השאלה. למה יש נפרדות? כן, זו השאלה. תשובה, אין הבדל בין נפרדות לאחדות. זאת אומרת, אני לא אומר שאין נפרדות, אבל אין הבדל בין יש אריה, יש בן אדם, לאין אריה, אין בן אדם, אין הבדל. עכשיו, זה לא אמרתי שאין, גם לא אמרתי שיש. אמרתי שאין הבדל בין יש לאין. את חושבת זה כדבר רע, בנפרדות. לא, זו אותך מהר לטוב. כואב. עוד פעם אני כואב, לא משנה. בעיקרון, את אומרת, למה שאני כאלוהים ירצה לעשות לעצמי כזה דבר? תשובה. לא, אני לא שואלת, זה לא שאלה של למה שיהיה נפרדות. אני הבנתי את התשובה שלך. מה התשובה שלי? תשובה שלך שזה לא משנה. מה לא משנה? או כל דבר. לא, את לא הבנת. אתה אמרת מה ש... אמרתי שאין הבדל בין משנה ללא משנה. נכון. אמרתי שזה לא משנה? זה משנה ולא משנה. לא, אמרתי שזה משנה ולא משנה.
בזמן שלי קצת. אבל, אבל יש פה וידאו, אני אמרתי משהו אחר. אמרתי שאין הבדל בין משנה ללא משנה. לא אמרתי שזה לא משנה, ולא אמרתי שזה גם וגם. אמרתי שאין הבדל בין משנה ללא משנה. מה זאת אומרת, אין הבדל. אין בעיה שתגיד לי שזה רק לא משנה. אין בעיה שתגיד לי שזה רק משנה. אין בעיה שתגיד לי שזה גם משנה וגם לא משנה. אבל אתה אומר לי שאין הבדל במשנה ולא משנה, אני לא יכולה להבין כזה דבר, זה הכי לא הגיוני. נכון? זה בדיוק מה שאני אומר לך. זה קשה לתפוס את זה. כי אני אחדד עוד פעם. בן אדם אומר, אני מוכן שתגיד לי שיש עולם. אני מוכן שתגיד לי שאין עולם. אני מוכן שתגיד לי שגם יש וגם אין. אבל שתגיד לי שאין הבדל בין יש לי אין, רגע, אז יש או אין? לא, אין הבדל בין יש לי אין, רגע. לא מבין. יש, אין, אין, יש. אין הבדל. וזה השכר שבן אדם מקבל בעולם הבא, שהוא מבין. מה זה עובר את העולם הבא? זה הכוונה העולם הבא. זה שאתה מצליח להבין בשכל שאין הבדל בין יש לאין, או במילים אחרות אתה מפסיק לנסות להבין בשכל מה ההבדל, זה אותו דבר בעצם, זה התכלית הספרית. ובנימה אופטימית זו, ניפגש בגן. וואלה, נגמר? היום זה אב. היום זה למה? עכשיו גן עדן. אני מפגש הכוונה, את תפגשי אותי. את עצמך, תפגשי את עצמך איתי בגן עדן.